טוב. ברוך הבא לטופולופוקו. טופולופוקו, מסעדה שמציעה מטבח אש ותבלינים מציעה. טופולופוקו מציעה קרוב ל-50-60 משתנות. טופולופוקו מטבחה בבישול שהוא על אש בצורות שונות. אש חמה, אש קרה, אנחנו לוקחים את העשן, מתעלים אותו אחרת, מבשלים איתו אחרת ומשתמשים בו אחרת. טכניקות הבישול שאורות ממטבחים עתיקים, ממטבחים חכמים של מאות שנים, ולמעשה מה שייצרנו פה כל הליין הוא אותם טכניקות שליקטנו באסיה, ואנחנו חיברנו אותם ועשינו אותם ואנחנו מגישים אותם בצורה אולטרה מודרנית. מה אנחנו שותים? וון גול. זה סאקי סופר פרימיום. הוא מפן. הוא אחד מהניון שוק הכי מוכרי. זה חי. חיים טובים. עולה מנות, אוכל מנות. אני חי בלאכול ואני אוהב לשתות ולאכול. וזה הדרייב שלי. וזה מה שמעניין. ולמעשה אני קורא לכם סיבות קודם כל. אליזבת, שלי ולי. ומתוך תשוקה אמיתית למשהו ספציפי. טוב, אני לא כל כך רוצה לעשות שם. בוא ניתן. אני עושה את המכר בריא. מטה, קמבודי. בואו נתחיל.